שלום לכולם, כאן תמר מתנועת רגבים. יצאנו כעת מדיון בכנסת, דיון עם שם מאוד מאוד מרגש בשם מענים וחוסן לחברה הבדואית. דיון בהובלת ארגוני שמאל וחברי כנסת ערביים, כמובן שלנו רגבים לא נתנו לדבר ולא נתנו להציג את האינטרס הישראלי שבאנו לייצג, אז אנחנו נסביר לכם כאן למה אנחנו כאן. קודם כל נתחיל בזה. אף אחד לא מתנגד, אף אחד לא שולל את זה שלחברה הבדואית מגיע כמו כולם מענים וחוסן, ליווי למשפחות נפגעים, ליווי למי שצריך, כמובן אנחנו חותמים על זה. אנחנו באנו לצעוק את הצעקה ולומר אין מצב לתת ולאפשר ניצול ציני של מצב המלחמה כדי לדרוש הכרה באותם כפרים בלתי מוכרים שהם למעשה פזורה בדואית עצומה של כ2,000 מקבצים שמתפרסת על שטח בנגב של כ600 קילומטר רבוע, פי 11.5 מגודלה של תל אביב, רק כדי להבין על מה אנחנו מדברים. הטענה הזאת שאומרת, אוי ואבוי, מדינת ישראל מפקירה את אותם תושבים לגורלם ואין להם שום מיגון, היא הזויה וחסרת בסיס, ואני רוצה להסביר אותה בשני טיעונים מרכזיים. הטיעון הראשון הוא, הסדרה במקום פשוט לא עובדת. מדינת ישראל ניסתה שוב ושוב, וזה לא עובד. אפילו חבר הכנסת יוסף עטאונה בדיון עצמו אמר, תראו את הבוטלול, יישוב, שהוסדר במקום ולמעשה הוכר, ואין בו שום מיגון, הוא נראה בעצם למעשה ממש כמו כל הפזורה שמסביב. ולכן ההסדרה במקום הזאת היא לא באמת עובדת. זה לעבוד על עצמנו, לתת פרס לבנייה בלתי חוקית, ובסוף לא להשיג את המטרה, אותם יישובים שיוכרו ויוסדרו במקום לא באמת ממוגנים, אז לא השגנו את המטרה. הטיעון השני הוא, רגע אחד, מי שילם לי על הממד? מי שילם לכם על הממד? מי שילם לכולנו על המרחבים המוגנים? הרי בסופו של דבר התפיסה במדינת ישראל אומרת, נאהב את זה או לא נאהב את זה, היא שזה האחריות של כל אזרח בעצמו. אנחנו שילמנו לעצמנו על הממדים, ובחלק מהמקומות המיסים שלנו שילמו את זה, והרשות המקומית שמה לנו מקלטים משותפים. אז למה שוב אנחנו, אזרחי מדינת ישראל, צריכים להכניס את היד לכיס ולממן במיליונים תושבים שבחרו לגור מתחת לרדאר ולא נענו לכל התחנונים החוזרים והנשנים של מדינת ישראל ופיצויי עתק וכולי, דברים שלא אני ולא אתם זכינו להם, רק כדי שיועילו לעבור ליישובים המוסדרים והמוכרים שרק מחכים להם שם עם כל המיגון האפשרי. אז אולי את הטיעונים האלה לא הכי נעים לומר ולא הכי נעים לשמוע, בטח עכשיו בזמן מלחמה כשכולנו נורא רוצים להיות מאוחדים, אבל בואו, בסופו של דבר ביום שאחרי אנחנו צריכים להתמודד עם ההשלכות ואנחנו צריכים לחתור לפתרונות אמיתיים של הקמת יישובים מוסדרים עם כל השירותים וכל המענים כמו שצריך. רק נזכיר, הזעקה הזאת על חוסר מיגון היא ממש לא התעוררה עכשיו בחרבות ברזל, היא עלתה בעופרת יצוקה והיא עלתה בצוק איתן, אז לעשות עכשיו מחטף ולהעמיד מיגוניות שיבססו ויקבעו וידעצו עוד יותר את הפזורה המטורפת שפשוט אוכלת לנו את הארץ, זה לא הדבר הנכון. אנחנו נמשיך ונעקוב.